ביקורת לקוח סמוי לרואה חשבון סרגי גלפמן, ציון 11 מ-10. רואה חשבון סרגי מונה לפני מספר ימים לרואה חשבון של עמותת גיפריו. כמו כן הוא מונה לרואה חשבון של כל העסקים של דוד אברמוב. יישר כוח לאדם שתרומה לקהילה היא נר לרגליו. אדם מקצוען, מכיר את העבודה, ואני בטוח שאני ייהנה מאוד מפועלו והוא ייהנה ממני. בהצלחה.